טוב, ברוכים הבאים לתוכנית שלנו, חב"ד ישר לעניין, ערב טוב הרב דוברוסקי. ערב טוב הרב אורי, ערב טוב למאזינים. והיום הייתי רוצה לגעת בנושא שמשום מה, הוא... יש לי תחושה אישית שלי, יכול להיות שהרב יסכים איתי, יכול להיות שלא, הוא נדחק לשולי המחנה, וזה הנושא של התפעלות והתלהבות בעבודת השם, זה יכול לבוא לידי ביטוי בתפילה, זה יכול לבוא לידי ביטוי בדברים אחרים, והשאלה שלי היא, אצל אדמור הזקן, גם סיפורים שאנחנו קוראים עליו, הוא נשמע אדם מאוד נלהב, תיאורים שתוך כדי תפילה, הוא היה מסוגל להגיע לרמות של התלהבות שהן לא נתפסות בכלל, לשכוח מעצמו, להתרגש בצורת בלתי רגילות, גם בתוך מאמרי החסידות. יש לא מעט פעמים, תתלהט נפשו, תתלהב נפשו, הוא מדבר על איזושהי התפעלות יוצאת דופן. לאן זה נעלם? זה, קודם, שנייה, אני אשאל שאלה אחרת. יש בזה עיקרון? חב"ד דורשת התפעלות? חב"ד דורשת לעבוד את השם בשמחה ובטוב לבב. זה הדרישה. אוקיי. מה צריך לעשות בשביל זה? יש על זה הרבה פרטים. אוקיי. הפסוק אומר, וידעת היום והשבות על לבביך, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. יהודי צריך להגיע לרצות את הקדוש ברוך הוא. הרצון הזה יכול להתבטא בכמה אופנים. זה יכול להתבטא באופן שאדם רוצה, וכל כולו סוער בפנים ובחוץ. יכול להיות שאדם רוצה, והרצון שלו יותר פנימי, ועדיין לא מגיע להתפעלות חיצונית. אבל הדברים... יש אינטרס שהדברים יוחצנו כלפי חוץ, בהתלהבות מסוימת, בהתפעלות מסוימת, ובזה תתלהט נפשו, ובזה תתלהב נפשו, זה איזושהי דרישה שאנחנו נגיע לשם? לא, זה לא דרישה. זה סיפור דברים, מה קורה אצל הנפש האלוקית שהיא בהתגלות. אדמור הזה כן מתאר איך נראית נפש האלוקית שנמצאת בהתגלות. אבל יש לנו גם נפש הבאמית. שאדמור הזקן אומר את אותם מילים, הוא מתאר איך נראית נפש אלוקית שנמצאת בהתגלות. אדמור הזקן, מכיוון שהיה צדיק גמור ויותר מזה, הנפש האלוקית שלו הייתה בהתגלות תמיד, ובדרגות של אדמור הזקן, שהוא היה נשמה חדשה מחוכמת האצילות, אז הוא מתאר מה שמתרחש אצלו, ומתאר מה שיכול להתרחש אצל כל אחד מאיתנו, בשעה שהנפש האלוקית תבוא לידי התגלות. אבל להגיד שזה אפשרי להיות שם כל הזמן, אדמור הזקן כותב בתניא פרק י"ז, לבאר כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, שלבבך הוא נגד החוש שלנו. הוא כותב, אדמור הזקן... לא, אני לא שאלתי אם זה משהו שצריך להיות נוכח כל הזמן. השאלה שלי, האם... בוא נדבר ככה. יש, לדוגמה, בשיטות חסידיות מסוימות, כמו קרלין, ההתפעלות פורצת במהלך התפילה בצורה מאוד נוכחת. הם מתפללים בקול. יש בתפיסות עולם כמו בצל ברסלב, התפיחות ידיים, שיש בזה עניין שרבי נחמן מדבר עליו. האם יש איזשהו מקום להחצין התרגשות שאתה מגיע אליה תוך כדי עבודת השם, כי זה חלק מהאינטרס. יש דברים שיכולים להתרחש בדרך ממילא. אולי יש מקומות שיש באמת שיטה שצריך להראות את זה, אינני יודע. אבל דבר שהוא פנימי ואמיתי, אי אפשר להגדיר אותו, תעשה כך, תעשה כך. הריקוד דורשים, הספונטני. כן, דורשים מהאדם לעבוד את השם. ברור שאם אדם לומד איזה מאמר חסידות, ואדם מבין איזה עניין באלוקות וזה תפס אותו, אז הוא מתפעל, ומי שיעמוד לידו באותם רגעים, ישמע ממנו את ההתפעלות, זה תפס אותי, זה אני מצא תוספת החדתה, יראו על פניו שמחה,
יכול להיות שהוא יתחיל לנגן, ויכול להיות שפתאום הוא יקום מהכיסא, ובהתפעלות עצומה שהוא מצא, זה יכול. אבל אם יש איזה ספר שכתוב, תעשה 1, 2, 3, ותשתדל שזה ייראה כפלי כלפי חוץ, לא, זה אירוע שמתרחש בפנים. וכל פרק תזיין בתניה, אדמור הזקן מדבר על אהבה ואירה שבתעלומות ליבו במוחו. הרי אדמור הזקן מעמיד של הבינוני, שבאמת רוצה לעבוד את השם, הוא לא מצליח להביא את האהבה בהתגלות ליבו, ולפעמים אפילו לא בתעלומות ליבו. הפרק תזיין מדבר לבינוני, שברגע שיש לו אהבת השם בתעלומות מוחו, כלומר שהוא עושה את החשבון שכך יעתה להן, לפי כל מה שהוא למד בחסידות, הנשמה הייתה צריכה לזעוק להשם, והייתה צריכה להיות כל הזמן בתשוקה. הוא לא נמצא בתשוקה גלויה, אבל הוא יודע את החשבון ואת החשבון הוא חי, וזה מביא אותו לקיום מצוות מעשיות בחיות ובשמחה. אומר אדמור הזה, כן, לבינוני, שזה בשבילו זה בסדר גמור, ולכאורה לדור שלנו, אם אדם לומד את החסידות, וזה מביא אותו לידי הבנה ברורה והכרה בידיעת השם, והוא מבין את הנקודה שכך יעתה לו, והאמת היה צריך להיות שהוא היה צריך לצאת ברחובות ולצוק אין עוד מלבדו. Okay. זה מה שהוא מבין במוחו. עכשיו, הוא לא נמצא במקום הזה, כי הנפש הבאמית עומדת מולו ומטרידה אותו עם דברים אחרים, אבל במוח זה ברור אצלו, ולכן הוא מקיים את ה... תורה ומצוות בחיות ובשמחה, אדמור הזה כן אומר שהוא מקיים את ה... כי בפיחו, בלבוב חולה, סוי סוי. אהב והמביאה לידי קיום המצווס. ויש במאמרי אדמור הזה כן הקצרים, לא זוכר כרגע את העמוד, שישנם אנשים שנופלים ברוחם מזה שהם לא מצליחים להגיע לאהבה בהתגלות הלב, okay. ואדמור הזה כן כותב שזה מגיע מישות וגאווה, זה מגיע ממקום שהוא לא מכיר את מדרגתו, שהוא מחכה להגיע לאהבה בהתגלות הלב. יש רגעים שפתאום כן מתעורר ברגש הלב איזה התעוררות והתפעלות פנימית, ואהבה גם שהוא ככה מרגיש, אבל אדם שרוצה שיבר אצלו אהבת השם בחוץ כל הזמן, איזה הוא חכם המכיר את מקומו? לא כל הזמן. מפעם לפעם? מפעם לפעם, זאת אומרת... זה קורה? זאת אומרת, בדיוק כמו שצחוק הרבה פעמים זה לא עניין רצוני, אלא ברגע שיש איזושהי הפתעה, הצחוק פורץ החוצה, לכאורה יש מקום שבן אדם פתאום תוך כדי תפילה הוא מתחיל להשתולל. יש מקום לכזאת הנהגה? מתחיל להשתולל עם עצמו בפנים, לתקן את עצמו בפנים. מתחיל להשתולל, הוא לא מצליח לשלוט על עצמו, זה יוצא החוצה, זה פורץ החוצה, מה הוא יכול לעשות? אם בן אדם באמת משתולל בפנים, זה יוצא החוצה, הרב. בן אדם, אנחנו לא מדברים על יעקב אבינו שהיה מסוגל לראות את הבן שלו אחרי 22 שנה ולהגיד קרישמה ולא להגיב. אנחנו מדברים על אנשים כערכנו. אנשים כערכנו, אנשים נלבבים, שהם קורא להם איזשהו משהו מסעיר, הם פורצים החוצה, הם יוצאים. אז מה כבודו שואל? אם מותר לו, אם הוא צריך להתאפק? שלא יתאפק. אם זה קורה לו, שיפרוץ החוצה. אם זה קורה לו. אז איפה... אם זה קורה לו, שיפרוץ החוצה. שואלים למה זה לא קורה? כי הוא צריך הרי לפני זה ללמוד ולחשוב ולהיות בתוך הדברים כדי שזה יקרה. אז השאלה שלי היא, האם בתי כנסת חב"ד בדרך כלל מהבתי כנסת שאני מכיר, כן. אין מופעים של התפרצויות רגש, הם בדרך כלל בתי כנסת יותר מאופקים. האם יש איזושהי סיבה פנימית לאיפוק הזה, או שזה פשוט... אני לא הסתכלתי לראות מה קורה אצל זה שעומד לידי. אני בטוח שכל אחד שמתפלל ברצינות, אז מפעם לפעם יש לו... הוא מתחיל למחוא כפיים. לא צריך למחוא כפיים. מי אמר שמחיאת כפיים זה הסמל של ההתפעלות. יכול להיות שלכן פתאום הוא מוריד. צועק. יכול להיות שהוא מרים את קולו, יכול להיות שהוא מזיל דימה, יכול להיות שהוא פתאום מנגן בתפילה, בעקבות שהוא נמצא באיזו התפעלות מסוימת. הרי התפעלות זה דבר פנימי ולבבי. אי אפשר לכתוב את זה בשלוש שורות. צריך לעשות ככה וככה וככה. אני שואל על ההפך. אני שואל על העובדה שמופעים כאלה לא מופיעים באופן תדיר. מאיפה כבודו יודע את זה? עשיתם סקר פנימי בתעלומות ליבו של האדם, לראות מה קורה בתוך לבבו, ואם הוא ניסר או לא ניסר, או פתאום אם הוא הוריד דימה מתחת הטלית? אני שואל על ההתפרצויות החוצה, כלפי חוץ. ההתפרצויות החוצה, אני לא יודע, אולי יש כאלה שמתפרצים. אני מסתכל בסידור, לא יודע מה שמתפרץ. מדי פעם אני שומע אנשים מרימים את קולם בתפילה, ושרים ומנגנים, ושומעים דברים כאלו. אם ראיתי מישהו שבאמצע התחיל לרקוד,
לא זוכר לאחרונה שראיתי מישהו רוקד בתפילה, אבל אני בטוח שאדם שמתפלל ברצינות, אז לא ימלט שיהיה איזה משפט בתפילה שיעורר אותו, בפרט אם הוא להתכונן ולמד חסידות, ויתעורר, ירים את קולו בתפילה וינגן בתפילה, והוא יהיה אחוז התפעלות פנימית, לא רק פנימית עמוק עמוק, הוא גם ישמע את ההתפעלות, באיזה רמה וכמה, זה נתת דבריך לשיעורים, לפום שיעור הדילי, כל אחד במקום שלו, זה עבודה לבבית, זה עבודה לבבית פנימית, אי אפשר להפוך את זה למשהו למופע חיצוני, זה משהו פנימי שקורה אצל כל אחד, וזה צריך לקרוא, וזה כנראה מתרחש אצל אלו שמכינים את עצמם לתפילה, ומתפללים כדרוש, אז יש אצלם דברים כאלו. ועל דרך זה, שאנשים לומדים מאמר חסידות, שאדם לומד מאמר חסידות, ברור שאם הוא יגיע לכמה שורות שמדברים על איזה עניין פנימי, או עמוק, או איזה נקודה עדינה, ושזה יתפוס אותו, וזה יחיה אצלו, ברור שהוא יצא בהתפעלות. זאת אומרת שיכול להיות, לפי מה שאני שומע מהרב, שתיאורים כמו תיאורים שאנחנו קוראים על אדמור הזקן באמצע תפילה, פתאום הוא רץ מחוץ לבית הכנסת. שנהיה אדמור הזקן אז נעשה זה. בינתיים אנחנו, מי שחושב... אנחנו חסידים שלו. חסידים שלו, הרבי, אנחנו חסידים של הרבי, מישהו נסע על האוהל פעמיים בשבוע וצם מהבוקר עד הערב. אנחנו חסידים של הרבי, מישהו ער כל הלילה, כל השבוע. חסידים שלה, יש דברים שזה לכתחילה עבודה של רבי, וזה לא עבודה של אדם רגיל, לא ככה נמצא במקום של... אתה יכול לקחת שמץ מיניו, משהו לקחת לעבודה שלך, מהסיפורים שאדמור הזקן בתפילה לא מצא מקום לעצמו, יבוא בן אדם שהוא בקושי זרע בימה, ואולי הוא הרבה פחות מזה. בסדר, אבל כשאנחנו נובן בן אדם שעובד עבודה אמיתית, אז יהיה אצלו התפעלות, אז יהיה אצלו התפעלות, ורגש, איך זה יתבטא? פעם בניגון, פעם בהרמת הקול, פעם בהזלת דימה, זה יכול להיות בכל מיני אופנים. לא יודע, כל אחד צריך לבדוק את עצמו, איך שהוא מתפעל מדבר, מה קורה איזו בשעה שהוא מתפעל. מה שחשוב כאן, הנקודה היא, שאין עיקרון חבדי שמשקיט התפעלות. לא. אין דבר כזה. לא. היו בדורות הקודמים, הראשונים, שהיו חסידים בדרגות מאוד גבוהות, שהיו משתוללים, חסידי תקל, שהיו עושים קולות ברחובות וכולו וכולו, ובאותם, והם עשו את זה בדרגתם, ואז הפוך אדמור הזה כן אמר שזה לא הסדר, צריך להשתיק את ההתפעלות וכולי, לאותם חסידים שהיו בדרגות גבוהות, ואדמור הזה כן הפוך גרם להם איפוק יותר במקום הזה. אנחנו בכלל לא נמצאים במקום הזה של כאילו התרגשויות חיצוניות. אבל כמדומני שצריכים להסביר יותר מה זה התפעלות. אני רוצה לצטט ממיימר של הרבי הרשב בהמשך חיים בייס. שאדמור הרשב מסביר מה זה התפעלות, וכמדומני שזה יעזור לנו להבין מה זה התפעלות. הוא מדבר כאן בנוגע לגילוי היחיד. מה זה גילוי היחידה? דרך אגב, ראיתי לא מזמן במאמר של הרבי הרייץ, צוהר תעשה, תפרש פי גימל, שהוא מביא דוגמה מה זה נקרא גילוי היחידה, שאדם באמצע היום פתאום נזכר שהוא לא התפלל מנחה. והוא אומר, סיגיקומן, הגיע הזמן למנחה, יחמוס דב למנחה, אני צריך להתפלל מנחה, הרגעים האלו שיש לו את הרתיחה מבפנים, אני צריך להתפלל מנחה, אומר הרבי, זה איסגלוס היחיד. בכלל מנחה במאמור היא מקבל... שזה באמצע היום, כן? מקבל... אבל הנקודה הזאת שפתאום הוא אומר... עוד להתפללתי מנחה, אני צריך להתפלל על זה התגלות היחידה. ככה כותב הרבי הרייץ. כאן הרבי הרשע במיימר ואירו באמצע ההמשך, הוא כותב כך, יחידה זה העונג העצמי של עצם הנשמה. בהשם תתעלן נפשי כמו רשבי. ומה שיכול להיות מדרגה זו בכל אחד, מדבר על רשבי, בהשם תיסה לנפשי, בחד כתירה התקטרנה, מבואר בקונטרס ההתפעלות, של אדמור האמצעי, תשמעו את המילים, שזהו כאשר שומע איזה עניין אלוקי, תדבק נפשו האלוקית, ותימשך מאליו וממילא, גם שאינו מבין כלל, שזהו רק מפני שיש לו תענוג עצמי באלוקות, מבחינת יחיד שבנפש, אירות בעצם הגשמה כן אלוקות, שזה הסיבת הדבקות שנדבק נפשו, גם שאינו מבין, וזה קורה מתי שהוא שומע השגה אלוקית, כי זה היחיד. על המיימר הזה, והוא מביא על זה את הפסוק, ותדבק נפשו. על הקטע הזה במיימר, יש ספר שנקרא זיכרון לבני ישראל, של רבי ישראל ג'ייקובסון. ספר מרתק.
הוא היה מהתלמידים בלובביץ' ומאלו שהגיעו לארצות הברית מהראשונים, מייסדי אגודת חסידי חב"ד, הוא סיפר שהסדר היה, אז היו נכנסים חוזרים לרב רשב. כשנכנסו וחזרו את המיימר הזה, אז הרב רשב הפסיק אותם באמצע החזורה, והוא הביא דוגמה לזה. הוא אמר, כמו פלוני, אני חושב שהוא הביא את השם של מישהו, שהוא מעביר את הסדרה בליקוטי תורה, כמו שאומרים שניים מיקרו, הוא מעביר, או ברמחטוס מתגשמק, הוא מעביר, לכאורה, מה העניין בזה? זה קצת מתקשר עם דברים שדיברנו בעבר, תורה שבעל פה, להעביר מייביר סדרה בליקוטי תורה, שניים מיקרו מעבירים סדרה. הרי הוא לא מבין, ואמר הרב רשב באצבע קצרה, אמר, אס יספור תגשמק. זה בכל זאת גשמק. זאת אומרת, יש לפעמים שאדם, יש לו תענוג עצמי בדברים, והוא מתפעל, זה כותב הרבה לכל אחד מאיתנו מה זה התפעלות. שאדם פתאום רואה איזה עניין, והוא נמשך לזה, לפעמים הוא גם לא מבין איזה כל כך. אבל העניין תופס אותו והוא נמשך. יש בעוד מאמר של הרבה רשב... זאת אומרת, רגע, למקד את זה. זאת אומרת, כן? שהתפעלות, אם נדבר על זה ככה, היא לאו דווקא התרגשות... חיצונית. חיצונית, כמו שאנחנו רואים בתיאורים על אדמור הזקן, שהיה ב- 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 בהתרגשות עצומה. שזוהי דרגתו ודרגת נשמות האצילות. רגע. ואוי למי שמדומיין. עולם הדמיון הוא עולם אינסופי. רגע, והנהגה כזאת קיימת גם בתפיסות עולם, שהן לא תפיסות עולם חבדיות, שמחצינים התרגשויות בצורה הזה. לפי מה שהרב אומר עכשיו, בעצם... הנושא של התפעלות הוא עצם המשיכה הפיזית אפילו החומרית הבשרית לעניינים באלוקות. תופס אותו. זה תופס אותו, הוא יוצא בהתפעלות. זה בזה אומר, הוא אומר, איזה וורט. הרי ברשב כותב במים הנר חנוכה, הוא כותב, כמו שניים מדברים איזו השגה עמוקה. ואחד אומר לשני, אתה שומע, אתה מרגיש מה שכתוב פה, הוא כותב איזה ביידיש. הוא אומר לו, הרס ווז דו איז, אתה שומע, זה נקרא איספיילס. אתה שומע מה קורה פה? אתה לומד, אתה אומר, ראית איזה תשובה הרבה כתב כאן בשיחה? ראית איזה הבנה הרבה מדבר פה? ראית איזה הסתכלות הרבה מסתכל על היהודי? ראית איך הרבה לומד תרשי כאן? ואתה יוצא מהכלים. וזה מסעיר אותך שאתה יוצא ברחוב, אתה פוגש איזה אברך, אתה אומר לו, חייב לומר לך התוות שראית היום בשיחה. זה נקרא התפעלות. זה תפס אותו. הוא חושב על זה אחר כך. בתפילה הוא חושב על זה, במשך היום הוא חושב על זה. וההתפעלות הזאת היא שורפת אנרגיות של נפש הבעמיד. כי זו התפעלות אמיתית. ובאמת זה מחיה אותו. סלפט בהם. העניין חי אצלו הרי ברשב כותב, ארלפט אין דמיניין, אונדרינג ארלפט בהם. הוא חי עם זה. במוח הוא חי עם זה, זה תופס אותו, זה מעסיק אותו, זה מוציא אותו מהשלווה שלו. לפעמים אתה שומע איזה תשובה, איזה ביור, נו בסדר, ביור יפה, אתה אומר, נו זה ביור. יש ביור שזה פתח לך צוער לחיים, שאתה אומר, ההסבר הזה שינה לי משהו בחיים. אנחנו רואים את זה הרבה פעמים ביהודים שמזוכים להתחיל ללמוד חסידות. אתה רואה את ההתרגשות העצומה והאמיתית מכל מיני רעיונות עמוקים שהם שומעים, שזה לא נותן להם מנוח, שזה משנה להם, ואתה רואה את ה... הם נסערים, ואתה רואה בשעת השיעור, אתה רואה שהוא עומד והוא לגמרי מרוכז, זה תופס אותו. אנחנו התרגלים כביכול, אבל אנחנו שמתרגלים, כל אחד מאיתנו שלומד, גם מפעם לפעם זה קורה. שמעתי מיהודי שלמד עם הרב לנדו הזקן, חסידות, הוא היה מוסר שיעור חסידות בשבת או ביום שישי, היו כמה אנשים. שאלתי אותו איך היה סגנון השיעור. הוא אומר, הוא היה קורא בפנים ומסביר קצת. הוא אומר, בעיקר מבטי לא לשמוע את ההסברים שלו. לשמוע כל כמה שורות שהוא אומר, אויש, אתם רואים מה שאלתר רב כותב כאן? הוא אומר, בשביל זה באתי לשיעור. והייתי רואה כל פעם מחדש, הוא אומר, לא היה שיעור שאולי היה קורא פעמיים, שלוש, שהוא היה מפסיק פתאום, לכמה שיר, דומה, אתם רואים מה שכתוב פה? אתם רואים מה שכתוב פה? הוא אפילו לא היה מסביר מה הוא מתפעל. היינו צריכים להבין ממה הוא מתפעל, אבל ראינו את ההתפעלות שלו, וזה קורה לו כל אחד מאיתנו, וזה התפעלות אמיתית, וזה רגש פנימי ורגש אמיתי, וברגע שהאדם יש לו במוח את העניין, וזה יוצא אצלו מפעם לפעם בניגון, מתעורר בניגון ברגש, ובכלל צריכים לזכור שבדור שלנו, שהוא דור של מעשה בפועל, אנחנו נמצאים בדור השביעי, ספירה סמלכוס מייסה, אז עיקר ההדגשה צריכה להיות על מעשה בפועל. אבל המעשה בפועל צריך להיות חם, לבבי, עמוק, פנימי. אבל המייסה צריך להיות מייסה.
אחד השנים הראשונות, במיימר המפורסם, לא תהיה משקה לו, טוב שניות בייס, שהרבא בכה במיימר, אז במה הרבא בכה? שמתי שבא והוא אומר, אני, מה קורה אצלו עם אבא, מה קורה אצלו עם מירה, ככה, אז הרבא בכה והוא אמר, שרייטר, הוא עונה לעצמו, ווס מירה ווס מירה, ומה לי אבא ומה יירה? הוא אומר, אני צריך לעמוד על המשמר, סמיס פר יומר חו אמר, לא למרות בהשם, כביכול, אתה עומד, אתה מחפש, אני בכזה מדרגה, אני בכזה מדרגה, יש לך זמן לחשוב על המדרגות, שרייטרויז במר נפשוי, ווס מיראה ווס מיראה, מה אתה עכשיו מדבר איתי על דרגות? אז תשאל, חס ושלום, מה? אבא ויררי זה מצוות מהתורה, אבל החיפוש, באיזה דרגה אני נמצא, אז האהבה שלי היא ככה או ככה, תעשה מה שצריך לעשות בחיות, בשמחה, שתלמד חסידות, ושהלימוד לא יהיה לימוד סתמי, לימוד שיניע אותך לעבודת השם, של לימוד ועשייה והפצת היהדות והפצת המעיינות, ובעזרת השם, גם אהבה ואירה, אתה גם תעשה איזה. ברור שאדם צריך להתבונן בדברים המביאים לאירה ואהבה, אבל לפעמים התעסקות יתר כביכול בדירוג, איזה דרגת אהבת השם יש לי? זה רגע. דור שצריך להיות במסירת נפש, ווס מירה ווס מירי, ווס, מה לי אהבה, מה לי אירה, מה פירוש? מה אתה מדבר איתי כרגע על סוגי מדרגות? סמיס פר יומר חו אמר לי. אני רוצה רגע לחדד. הרב בעצם בא ואומר שבדור השביעי, דור המייסה, העיסוק בהתפעלות רגשית הוא לא כל כך רלוונטי? יותר חשוב מה עושים? אני הבנתי את הרב נכון? העיסוק בדירוג המדרגות, באיזה דרגה אני נמצא. כן, בכוונון הרגש, שאני אכוונן את עצמי להתרגש. אתה לא צריך לכוון את עצמך להתרגש, אנחנו צריכים ללמוד ולהיות מונחים בעניין, והרגש בוודאי יבוא. אנחנו לא צריכים להעמיד את עצמנו כל רגע במבחן, רגע, אז הרגש שלי ככה או ככה. בוודאי שהרגש צריך להיות חם לאלוקות, אלא מה, הרגש צריך להיות מחס שלום לענייני העולם הזה? מה, הרגש שאדם ירוץ לעולם הזה? מה פתאום? רגש צריך להיות לקדושה. כוונתי לומר משהו יותר עמוק בזה. שאנחנו רואים שיש שלוחים, אלפים, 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 שמוסרים את נפשם למען הפצת התורה והפצת החסידות, ולהביא דבר השם לכל מקום. מאיפה זה מגיע? זה מגיע מזה שבוער אצלם בפנים, בוער אצלם להשלים את הכוונה העליונה. אז תשאל רגע, הם בהתפעלות או לא? הם בהתפעלות עצומה מזה שצריכים להשלים את הכוונה. והם נשבעו לקדוש ברוך הוא באמצעות הרב נשיא הדור, שהם ישלימו את הכוונה הזאת, והם בוערים בפנים כאש בוערת, ולכן הם ירוצו וייסו שעתיים להניח עם יהודי תפילין. תשאל, איפה ההתפעלות? ההתפעלות זועקת בכל העניין הזה, זה התפעלות אחת גדולה. זה התפעלות שיש דבר כזה, שיהודים מוסרים את נפשם למען הכוונה העליונה, בשמחה ובטוב לאיביו, ורצים על מסירות נפש. זה התפעלות אמיתית מאלוקות. אז עכשיו זה יהיה קצת מגוחך לשאול, אז השליח הזה ששעתיים נוסע ואומר, חכה לי, אני אביא לך מצה שמורה, אני חייב ללמוד לך כמה שורות תניה. והוא נוסע, ושואל אותו, מה בוער אצלך? מה פרוש, מה בוער? הוא יהודי שגר בעיר שלי, והוא תחת אחריות שלי, ואני פה אמר הדאטרה של העיר על פי רצון השם, כי הרבי שלח אותי לפה, אז כל העניינים הרוחניים של העיר שייכים אליי, נודע לי שיש יהודי וחסר לו מצה שמורה, נודע לי יהודי שרוצה ללמוד שיעור תניא, אז אני בוער לי בפנים, בוער, שאני מוכן בשביל זה לנסוע כמה שעות, אז תשאל איפה ההתפעלות? ההתפעלות נמצאת בשיא יופיה ותפארתה בעבודת השם, בכל הפרטים, אז לעשות מניין במקום ולדאוג שיהיה מניין, זה לא שההתפעלות לא נמצאת, תגיד, השאלה לא נכונה. ההתפעלות נמצאת בדרגה הכי גבוהה, שאנשים בוערים בפנים באמת לעשות את רצון השם באמת ובתמים, ולהביא את הכוונה האלוקית לעולם, לתקן את העולם, לדירו תחתנים, כלומר להביא את משיח, וזה בוער אצלם, והם בהתפעלות עצומה. וששומעים איזה עבוד חדש מהרבא, תשובה חדשה מהרבא, הוראה חדשה מהרבא, סיפור חדש מהרבא, הוא מתמלא בהתפעלות, וזה מלא אותו, וזה בוער אצלו, ולכן הוא קם ועושה, ולא שקט ולא נח. זאת אומרת, אם אני אנסה לתמצת מה שהרב אומר, אומר, בדור הזה, ההתפעלות היא התפעלות מוכוונת מעשה, זאת אומרת, שבן אדם, כשהוא לומד איזשהו מאמר חסידות,
ולומד איזשהו שיחה של הרבי, או שהוא מתפלל, אז זה לא רק נשאר זה לא אמור להישאר כהתרגשות פנימית אצלו, אלא זה אמור מיד לפרוץ החוצה בתור איזשהו עניין מעשי להשפיע על העולם בפועל. כן, ולא במקום ההתפעלות שהוא צריך להתפעל. לא, זאת ההתפעלות. כן. בן אדם לומד מיימר, ומיד רץ כדי להניח ליהודי תפילין. כן, הוא למד שיחה של הרבי, שהרבי אומר, איך יכול להיות שיש עוד יהודי שלא ידליק נרות חנוכה, הרי חנוכה זה אור של משיח, וזה שמונה נרות, וכל יהודי רוצה, ונפשי רוצה, וזה הרוץ נפנים שלו, והוא קרא איזו התפעלות, והוא בהתפעלות עצומה, והוא יוצא החוצה, רגליו בוערות החוצה, להביא יהודי לשיעור חסידות, לכל הדברים הטובים. זאת אומרת, התפעלות היא פנימית אמיתית. אם הוא לא מתפעל בפנים בתוכו מאותם תכנים שהוא למד, הוא לא יוכל לרוץ ולבור ולדאוג לכל יהודי. זה מאוד קשה. אבל מכיוון שהדברים שהוא למד במאמרים ובשיחות תופס אותו, כולל שהוא למד מאיזה מאמר חסיד, הוא אומר, אני חייב פה ללמד את הסטודנטים בעיר שלי את המיימר הזה. כי אני רואה שהמיימר הזה, אם הם ילמדו אותו, ייפתח להם שערי החוכמה. זאת אומרת שיכול להיות שהתפילה של אותו יהודי לא תיראה בחיצוניות מי יודע מה. למרות שמתחת התלית יכול להיות, אני לא יודע מה שהוא עושה. בסדר, יכול להיות שהולך שם סיסו ושמחו, אבל בפועל היהודי הזה פשוט מתפלל מהר כדי שהוא יספיק ללכת מתפלל מהר זה לא מתפלל מהר, זה לא שייך לעניין. הוא מתפלל כמו שצריך, וזה שאתה לא רואה שבאמצע התפילה הוא קופץ עד התקרה ומוחה כפיים, כי הוא פשוט בלחץ כדי להספיק ללכת. כי אחרי התפילה אתה רואה איך שהוא מוחק את הקליפס ורץ לעשות מצוות, כתוצאה מההתפעלות של המאמר והשיחה והתפילה שהייתה אצלו היום. אז ההתפעלות העצומה בפנים יוצאת החוצה. בלשון של הרב הוא אומר, לא כמצוות אנשים מלומדה. ברור, אם היה מצוות אנשים מלומדה, הוא אומר, אני אחרי השעות שלי עשיתי את זה. אבל הנקודה היא שחייבים, הנושא של הגשמק, של ההנאה מעניינים של אלוקות, בין אם זה התרגשות ממאמר חסידי, בין אם התרגשות מתפילה חסידית, תשובה של הרבה, תשובה של הרבה, סיפור, בין התרגשות מסיפור, בין התרגשות עם מבצועים. אבל הנקודה הזאת היא אינטרס עליון, כי זה בעצם התכלית שלשמה נוצרנו, כי זה בן אדם לגייס את הגוף ואת כל מה שיש בו. בן אדם זה מויכין לב, ומה יעשה בפועל? אז שמשהו מהיר מהנשמה כמו שצריך, אז זה חוט חשמל שבוער במוח ויורד ללב, ויורד למה יעשה בפועל שהרגליו רצות לאיזה מקום. אבל הנקודה שהרב אז מדבר, זה מעלה את הדור שלנו לדרגה הרבה יותר גבוהה. כביכול, אתה עוד שואל אותי, ווס מירה, ואני צריך לעמוד על... את המילים האלו לזכור, לעמוד על המשמר שרגע אחד לא יחסר את השליחות שלי, להיות בדרגה כזו, זה דורש מאדם המון המון, הוא שראי טרויס, הוא עומד על המשמר, לשמור כל דקה, כי הוא עומד על המשמר, כל שנייה יש לו שליחות אלוקית, ממלך מלך המלוכים. רק לראות את המילים האלו במיימר, ולהתפעל מהמילים האלו במיימר, ולהגיד, מה ככה זה? אז מה קורה איתי? אז איפה אני נמצא? אז אני חייב לעשות משהו. זה ההתפעלות שמביאה את האדם, זה חי אצלו. אם לא לומדים, אי אפשר להתפעל, צריך ללמוד, לחשוב. ואם אתה שומע איזה סיפור, אתה שומע איזה לפעמים יהודי משורה אחת של הרי בתשובה, מדבר עליה, חי אותה, אתה רואה איזה התפעלות יש לו. מה, אדם הזה חי, סלפט בהם. סלפט, הוא חי עם זה. שאדם חי עם דבר הזה של התפעלות, והוא חי, וההתפעלות יורדת ללב ומביאה אותו הלאה. אז אני יכול רק לסיים ולאחל שנזכה להתפעל בהתפעלות גדולה, שתפעל, מה קרה הרב? מה קרה? אני ניסיתי לסיים. לא צריך לסיים, אנחנו עד אינסוף, לא מסיימים. ברור. הגדרה שנזכה להתפעל, שנזכה לעשות את הנדרש מאיתנו בעבודת השם, ללמוד חסידות בהבנה והשגה, ואם הלימוד יהיה כמו שצריך, בדרך ממילא, זה יוציא אותנו מהכלים, ואנחנו לא נמצא מקום לעצמנו, במילא אנחנו נתפלל בחיות, ובמילא אנחנו נעזור ליהודי שני. לחפש, אני עכשיו זה זמן שעובדים על האיספיילוס. לא צריך להגדיר, אין לנו קורס של איספיילוס, ואין לנו איזה סדנה לאיספיילוס. יש לנו סדנה שהשם שלה, אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. אז יש הסדנה. לי תחושה שאנחנו לא נצליח לסיים פה, אני רק אסיים ואני אגיד לחיים. חיים ולברוכת.